שלום לכם, כאן טרטפוז, ואני באתי לכם בפרק חדש. כן, אני היום אני הולך לשחק Survival Games. אז אני אחזור לכם שנתחיל במשחק. היי חברים, חזרתי, הנה מתחיל המשחק. מקווה שתהנו מזה. באמת, אין לי זמן רק עכשיו פתחתי את הערוץ הזה. ובכללי אני רוצה רק לעשות לכם כיף וכל הכללי האלה. מה שהולך להיות בערוץ זה כל מיני GTA, כל מיני משחקים שאף אחד לא ראה. כל מיני משחקים מוזרים. יכול להרוג לי. מה זה? זה GTM. כן, נחזור לכם בראונד השני. כן, חזרתי בראונד השני. אוקיי. בראונד הקודם מישהו כוסח את הפוסיק. אוקיי. אחורה, לרוץ אחורה. לברוח עכשיו. ראיתי עליו. תכלס, אני לא כל כך משחק. שיט, תברוח! אמא! תערוג, בואי כאילו. לא יודעת שיש אופציה, זה רק כזה. תרים לי את זה? כן, לא משנה. אמא! תברוח! תברוח! יש כאן צ'יס. מה שאני יודע זה רק תיקח את הדברים בצ'אט, לא אכפת מה יש. רק יש עוד הפוך. עוד נמשיך לעבר המקום הלא מחשיד. כן, זה באמת המקום לא מחשיד. זה רק בית רטוף. כן, לא נכנס. כן, מה אמרתי? לא, אני לא יכול לגור. אוקיי חברים, חזרנו לראונד השלישי. יש ראונד 2. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אני מחזור ב-Survival Games. ואני מצטער מאוד Here we go. בוא נכנסה הנה. שיט.
run away. הרבה יוטיוברים מדברים על עצמם תחת זה נכון. אני רוצה להרוג אותו. מישהו זה בשקל. אוקיי, מקווה שנהנתם מהסרטון ויאללה ביי.